לא לפתוח עסק בלי מיכל. לא להתחיל, ואם כבר התחלתן, אז כדאי שתפנו למיכל לקחת איזשהו ייעוץ, כי היא יודעת מה היא עושה. הרבה לפני שפתחתי בגדול את העסק, כאילו היה לי מיטה בבית, והייתי מלמדת כזה פרטיים, וכל פעם הייתי כזה ים יבשה, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה. אחרי הנובה, אחרי כמה חודשים, קיבלתי כזה מין כפה שאמרתי שאני לא מוכנה לעבוד יותר בשביל אנשים אחרים. אממה, אני לא באמת יודעת כלום ושום דבר. אני מדריכת פילאטיס נהדרת. מפה ולדעת איך אני מקימה עסק, איך להביא את עצמי למצב שאני עושה איזשהו מחירון מסוים, וגם לא מתביישת למכור אותו. לא חושבת שאפשר לעשות את זה לבד, ויותר מזה, אם אתה רוצה לעשות את זה כמו שצריך, אז כדאי מאוד שלא תעשה את זה לבד. כאילו, ככה אני חשבתי על עצמי. ולכן זה גם היה אחת הסיבות שלקחתי את מיכל. ליווי לבעלי עסקים יש כל כך הרבה, אבל אתה צריך שמישהו יבין את הייחודיות שלך, או שלפחות ידע להבין את השפה של מה שאני דיברתי. מיכל ידע מצוין, מורה לפילאטיס בעברה, והיא מכירה את העולם הזה. ככה התחילה הדרך שלי עם מיכל, האמת. היא, כל השנה הראשונה של העסק, היא פשוט ליוותה אותי והסבירה לי מה זה עסק, איך זה אמור לעבוד, איך זה אמור להיות סושיאל, כאילו, ליוותה אותי לגמרי. לא הייתי יכולה לעשות את זה בלעדיה, זה בטוח. היא הייתה יושבת איתי ומנהלת איתי שיח כדי לדלות ממני כמה שיותר פרטים, כדי שאת זה נוכל אחר כך להביא לידי ביטוי. היא יודעת לעשות את זה בצורה פנומנלית, כן? אני מאוד מתפזרת, והיא הייתה יודעת לאסוף את זה. יש לה איזה משהו שנותן ביטחון, שנותן לך לסמוך עליה. קודם כל, יש לי מאוד רגליים על הקרקע, כן? אני יכולה להיות לא יציבה, אז שנמצא מולי מישהו יציב, זה מנחית אותי, זה מאפס אותי, זה מרגיע. היא לא נלחצת, אם אני נלחצת. וצריך מישהו מולך כבעל עסק שלא נלחץ מכל המשתנים, יודע לעשות סדר, ומיכל אלופה בזה. מיכל עזרה לי להגשים משהו שלא ידעתי שהוא אפילו בגדר החלום שלי. לא חשבתי שאי פעם יהיה לי כזה סטודיו שעובד, שאנשים יבואו אליי, זה מין חלום שהיה. אני למדתי לראות אותו תוך כדי תנועה קורה, ולא חשבתי שבאמת זה יגיע לשם. בוא נגיד, זרמתי. והיא עזרה לי להגשים את עצמי קצת, ולהיות בן אדם שהוא עצמאי, כל אנשים, עונה גם, כמה זה נתן לי ביטחון מול בכלל איך אני מדברת עם אנשים, ממש זה להגשים את עצמי. מיכל עזרה לי להרים את עצמי כמה רמות מעל. היא חברה, מיכל חברה. אני חושבת שהיא לא תיקח אליה מישהי שהיא לא מתחברת אליה ככה סתם. היא נעימה, היא מאוד יודעת להקשיב, כי להיות אוזן קשבת, לא שיפוטית, היא כאילו לא רק שהיא מקשיבה לך, אתה גם מזהה שהיא מקשיבה לך, כי היא שואלת שאלות, לפי מה שאמרת, היא לא סתם רק מקשיבה, גם שאלות שהן מתעניינות. אז כשמישהו מהצד השני נותן לך את המקום, יש לך מקום לבוא ולפרוק רגע, ואני אעזור לך גם להבין את הרגשות שלך, אם הם מבולבלים, כדי שלא תתני לזה לנהל לך את כל העסק. ואם זה ניהל אותך היום או השבוע, אז בסדר, זה לא ימשיך לשבוע הבא, אז היא מאוד מאוד חברית, היא מאוד נעימה. יש לה את זה, היא עושה את זה בצורה טובה ביותר.